אני גם רוצה לצאת מהשליה, אבל... שואל אותך, ולמה את רוצה את הבחור? גם לא תדעי למה. טוב, מה את רוצה? לדעתי את נפלת קורבן לגנבת זהות. לדעתי. את יודעת מה זה נקרא גנבת זהות? אם מישהו מתחזה לך, תגיד שאת מאבדת את תעודת זהות שלך, נניח, מישהו לוקח את תעודת זהות, שם את התמונה שלו, משהו כזה, ואז עושה עבירות, הכל, ומזדהה על שמך. לוקח, מפזר צ'קים על שמך, הכל, הכל על שמך. יום אחד מגיעים אלייך הבית, אתה אומר אדם, זה לא אני. אומר לך, מה לא את? הנה צילום תעודת זהות שלך. אתה אומר אדם, זה לא אני, מתברר שגנבו לך את הזהות. זה נקרא קורבן לגנבת זהות. אז יש מקרה יותר חמור מזה. מה המקרה יותר גרוע מזה שמישהו גורם לך את הזהות? כשאתה גונב למישהו אחר את הזהות, וזה זהות של פושע. אתה מתחזה למישהו, אתה מתחזה למישהו, והמישהו הזה הוא בכלל עבריין. עכשיו, מה שקרה, את לדעתי סובלת מתסמין של גנבת זהות בעייתית. אני אסביר לך. יש אחד, קראו לו רצון. הוא, היה לו הרבה רצונות. כאילו, יש לו רצונות. את לעומת זהות, לא הלך רצונות. עכשיו, את גנבת את הזהות של הרצון, את פתאום התחלת להזדהות איתו, ועכשיו את מתחילה להסתבך עם עצמך, אבל רק את מזדהה איתו, את בכלל אמורה להזדהות איתו. אני שואל אותך, מה את רוצה? גנבת פעם זהות של מישהו? תחשבי על זה. בדיוק גם גנבת את הזהות הלא נכונה. את ההוא שהכי הרבה מסובך, בדיוק החלטת שאת רוצה להזדהות איתו. ההוא שהוא הכי פחדן, הכי מסובך, הכי זה, אמרת זה אני. לא יכול לבחור זה אני על מישהו אחר. עכשיו זה כבר כל כך גרוע שאת אומרת, מה זאת אומרת אני מזדהה איתו, זה אני. בעיה קשה. לא, אני במצב כאילו שאני מזדהה עם הרצון, אבל לא עד הסוף. ואני... אם אני שלך מזדהה, סתם. אם אני עצמו, את כן מזדהה. גם אני שלך הוא לא את. אבל בוא נניח, מה את רוצה? מה את רוצה? מה את רוצה להבין? מה התחלת לשאול אותי קודם, ככה וככה? מה שרציתי לשאול בהתחלה? מה שאת רוצה לשאול עכשיו? מה שאני רוצה לשאול עכשיו, אני לא יודעת איך לנסח את זה. אני רק יכולה... מה את רוצה לשאול עכשיו? למה את לא... את לא יודעת לנסח את מה שאת רוצה לשאול? אבל את רוצה לשאול את זה. איך את יודעת, כאילו, את מרגישה שאת רוצה לשאול משהו? אני לא בטוחה שאני רוצה לשאול, אני לא יודעת כאילו... אז למה עכשיו... רגע, מה? אני לא יודעת מה אני רוצה. אני רואה מההתחלה, את רוצה משהו? יש משהו שאת רוצה? כן, אבל לא עד הסוף. מה את רוצה? יש משהו שאת רוצה קצת? כן. מה את רוצה קצת? קצת, נגיד... לא, יש משהו שאני רוצה הרבה. לא, אוקיי, מה את רוצה הרבה? נגיד, הרבה כרגע למצוא דירה. זה מה שאת רוצה? כן. אוקיי. אז מה השאלה? לא, כרגע אין לי שאלה בנושא הזה, הייתה לי שאלה אחרת. שאלי אותה. וחוץ מלמצוא דירה, יש עוד דברים שאת רוצה? כן. נגיד שאת מוצאת דירה, זהו, סיימנו. אבל יש דבר שאני רוצה קצת. שנייה, נגיד שאת מוצאת דירה. עכשיו, את נחה אחר כך, אתה אומר, בואו, מצאתי את מה שאני רוצה, וזה? זמני. אה? ככה צריכה למצוא מובילים לדירה. נכון. ככה צריכה למצוא זמן פנוי שהטכנאי יבוא והתקין את מה שהתקין. צריכה זמן פנוי אחר כך לראות את מה שהוא התקין. ואז צריכה זמן לעבוד כדי שיהיה לך כסף לשלם על זה שהוא התקין. יש לך הרבה צרכים. נכנסתי למקום שלא רוצה להיכנס לבקשה. אז איפה את רוצה להיכנס? דברי, איפה את רוצה להיכנס? איפה יש לך שאלה? כן, כן. איך נוצר הרצון הזה? כאילו, איך נוצר ההבדלה הזאת? כאילו, ממצב שהרי נגיד נולדנו? נוצר מעצמו. ואיך... מה? למה הולך להפסיק את זה אבל? אי אפשר להפסיק את זה, זה ייפסק מעצמו. זה מספק אותך התשובה הזאת? מה? זה לא משנה. שאלתי איך זה נוצר, אמרתי לה מעצמו, אנחנו מפסיקים את זה מעצמו.
מה את רוצה? מה האינטרס שלך בסיפור? מה את רוצה? אני רוצה משהו. מה את רוצה? מה זה קשור אלייך השאלה הזאת בכלל? אני אתן לך דוגמה, אני מעניין אותך נגיד לדעת איפה הוא גר, נגיד, אבל חשוב לך לדעת את זה? אם הוא גר בתל אביב, אז כן. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אם הוא לא גר בתל אביב, זה חשוב לך לדעת איפה הוא גר? אם הוא גר ברמת גן, אז גם. אם הוא לא גר ברמת גן, זה חשוב לך לדעת איפה הוא גר? למה לא? אז למה מעניין אותך ולמה נוגע אלייך, איך זה נוצר ההבדלה? למה זה כן נוגע אלייך? אני רוצה להפסיק את זה, אני רוצה להפסיק את זה. אז תגידי, אני רוצה להפסיק את ההבדלה, מה את אומרת לי, איך זה נוצר? אז תגידי, אני רוצה להפסיק את ההבדלה, איך עושים את זה? אוקיי. הבנת? כן. מה הבנת? להגיד מה אני רוצה, מה האינטרס שלי? תלכי דוח לשאלה, תגידי, אני רוצה לעשות ככה, איך עושים? אל תלכי איתי, איך זה נוצר? מי יצר את זה? מה אכפת לך? תשאלי את השאלה. אינטרס להפסיק את המנגנון הזה. אז מה את רוצה? מה את רוצה? אני רוצה להבין איך נוצר אצלי. עוד פעם את רוצה להבין איך זה נוצר? כי אני רוצה להפסיק את זה, אז תגיד, אני רוצה... לא, אולי אפשר להפסיק את זה בדרך אחרת, בלי להבין איך זה נוצר. האם כדי להפסיק את זה חייבים להבין איך זה נוצר? לא בטוח. אם יש משהו שנוצר בצורה אחת, חייבים, נגיד לדוגמה, איך נוצר שיטפון בספינה? היה חור, איך מפסיקים את זה? או עושים משהו אחר, זה לא קשור. לא תמיד זה קשור. אבל עדיין יש לי רצון להבין את זה. אני אתן לך דוגמה, נגיד שיש שריפה בבית. איך מפסיקים שריפה בבית? בודקים איך היא נוצרה? יש דרך, אה? יש דרך, עושים ככה, עושים, זה לא משנה איך זה נוצר. מה זה משנה איך זה נוצר? מסכימה איתי? כן. אם השריפה זה משנה איך היא נוצרה, או שמפסיקים אותה, איך שמפסיקים אותה? משנה לא משנה. אבל איזה משנה להבין? אם נגיד את רואה, נגיד שאת מדממת. נגיד מה היד. זה משנה איך קיבלת מכה, או שמה שמשנה זה מה עושים עכשיו? מה שמשנה זה מה עושים, זה לא משנה איך קיבלת מכה. אז למה בן אדם תמיד מנסה להבין? אבל כן אני רוצה להבין. מי מנסה להבין? למה הם תמיד מנסים להבין? מי מנסה להבין? השאלה, איך? למה היא מנסה להבין? כן. את מנסה להבין למה היא מנסה להבין? כן, גם על אותו דבר, כן. מעניין, למה את מנסה להבין למה היא מנסה להבין? אז זה מעניין למה זה קורה. מעניין למה מעניין אותך, למה זה קורה. נכון, למה זה מעניין אותך, למה היא מנסה להבין? תגיד, אני מנסה להבין למה אני מנסה להבין. דברי על עצמך, על עצמך דברי. תתחיל להתמקד בעצמך, את לא עד כדי כך משעממת שאתה תמיד מנסה להתמקד באחרים. לא עד כדי כך. תתמקדי בעצמך. לא, אולי לא נעים לך להתמקד בעצמך, אז תמיד מה, שואלת את זה על מישהו אחר, תגיד על עצמך. טוב, תמשיכי את. מה את רוצה, מה, לא? אז כן, יש לי רצון גם, יש לי רצון להבין, עדיין. מה את רוצה להבין? להבין איך נוצר את זה. למה את רוצה להבין את זה? אם את מבינה את זה, זהו, פתאום את הבעיה. לא, יש לי אינטרס שאני רוצה להבין את זה, כי אני רוצה להיות, כאילו, להרגיש שאני חכמה. רוצה להרגיש את זה? בשביל זה את רוצה להבין את זה? כן, אני רוצה להרגיש את זה. ואם תבין את זה, תהי חכמה, אתה יודעת כמה דברים בעולם אפשר להבין כדי להיות חכם? אבל זה הכי, זה מבחינתי שיא החכמה. את חושבת שאת חכמה עכשיו? לא. אז איך את יודעת שזה עשה אותך להכי חכמה? לדעתי, זה עשה החכמה. אבל את יכולה לסמוך על דעתך? מי אתה מאשר? את יכולה לסמוך על דעתך? לא ב-100%. אז למה את הולכת על האופציה הזאת? אולי תלכי, תעשי אחרת. אם אני לא מספיק חכמה, אז בוא נחשוב מה הדבר שנראה לי שהכי חסר משמעות לשאול, ואותו אני אשאל. וזה יהפוך אותך לחכמה. אז מה את רוצה? את רוצה את חכמה? מה את רוצה? להרגיש את חכמה כאילו? כן, גם. עכשיו מה את רוצה להרגיש את חכמה? משום מה, מה זה ייתן לך? להרגיש יותר טוב עם עצמי. למה אם תהיי חכמה זה ייתן לך להרגיש טוב עם עצמך? להרגיש יותר טוב עם עצמי. למה? ואם תרגישי שאת טיפשה, לא תרגישי יותר שלמה? או תרגישי חצויה? אני לא ארגיש שלמה אם אני חושבת שאני טיפשה. למה לא? כי אני לא יכולה לאהוב את עצמי ככה. למה לא?
למה בתנאי של החכמה? למה שלא תביא את הצער? בתנאי שאני טיפשה. מי יחיב שתנאי יצא לחכמה? מה, טיפשה? מה? אז לא הבנתי, למה את מציב על עצמך תנאים שאת לא יכולה לעמוד בהם? אני אמרתי חכמה, ואם את חושבת שאת טיפשה, אז תגיד אני אוהב את עצמי בתנאי שאני טיפשה. אז יוכיח שאת חכמה, ואז לא תוכל לאהוב את עצמך, את בחכמה. מה את מנסה? את רוצה לאהוב את עצמך כאילו? כן. מה זה אומר? למה? ומה יגרום לך לאהוב את עצמך? שאני אקבל את עצמי בכל תנאי, נראה לי. אז תקבלי את עצמך עכשיו, בלי תנאי. מה הבעיה? אז אם תקבל את עצמך, זהו. צריך כאילו לשנות את התנאים פשוט. התנאים זה שאין תנאים. נכון. נו. את מקבלת את עצמך בלי תנאי עכשיו? אני אומר שזה באמת עובד. כרגע אין לי מה לא לקבל, אבל... אם עכשיו מישהו יפריע מין לך, זה יעשה לך טוב. כן. אבל את מקבלת את עצמך בלי תנאי, אז מה זה עזר לך? אז מה את רוצה בעצם? אני רוצה לאהוב את עצמי, נראה לי, לא תנאי. את לא בטוחה שזה מה שאת רוצה? מה? מה, נראה לי, את לא בטוחה שזה מה שאת רוצה? לא יודעת אם זה 100% כאילו. ו-93% כאילו, אולי אפשר לשאול למה אני חושבת... כן, למה באמת את חושבת את זה? מה את רוצה? את רוצה לא תצליח בלי תנאי? מה את רוצה בעצם? את רוצה להיש טוב, להיש טוב. מה יעשה לך טוב, נגיד? את רוצה לא לחשוב? על מה את לא רוצה לחשוב? על כלום? תגיד לחשוב על הקיר עושה לך רע? טוב. אז למה את לא רוצה לחשוב על כלום? לא להאמין במחשבות ששוללות... דברים מסוימים. כן, ששוללות אותי, ששוללות... למה לא? למה לא? נגיד, למה לא? כי מה עם המילה? זה בסדר לך? אז את רוצה לא להאמין במחשבות האלה. זה גם לשלול אותם. כן. אז את רוצה לשלול מחשבות ששוללות את המציאות? את רוצה לשלול את המציאות או לא? מה את רוצה? לא, לא לשלול את המציאות. את לא רוצה לשלול את המציאות, אז למה את מנסה לשלול את המחשבות ששוללות אותה? זה גם חלק המציאות. לא אכפת לי המחשבות, אני פשוט רוצה להרגיש טוב. תרגיש טוב. אבל אני מרגישה רע, מה יעשה? למה את מרגישה רע? זה פשוט מנסה להבין. נגיד כואב לי. זה חוזר לעצמי. נגיד כואב לי. נגיד פיזית כואב לי. וזה מה שמציק לך רק כאבים פיזיים? לא, לא. מה מציק לך, נגיד? שאני לא מקבלת את עצמי, שאני חושבת שאני לא מספיק טובה. את רוצה לקבל את עצמך? אתה הרגיש טוב, אז כאילו... ואם כרגע... ובשביל להרגיש טוב, את חייבת לקבל את עצמך? לא. נו, אז מה הבעיה? אז זאת אומרת, אני רוצה להרגיש טוב. אוקיי, ומה התנאים? לטוב הזה או שאין תנאים? יש תנאים, כי לא תמיד אני מרגישה טוב. לא, אבל מי מציב את התנאים? את חייבת לרצות להרגיש טוב בתכלס? אני לא יודעת משהו אחר. לא, תחשבי על זה. כן. כאילו, אני יכול להיות שלא. יכול להיות שאני לא חייבת לרצות להרגיש טוב כל הזמן. יכול להיות שאני לא חייבת לרצות להרגיש טוב. נו, אז מה הבעיה? תפסיקי לרצות להרגיש טוב. לא יודעת איך להפסיק את זה. את חייבת לרצות להרגיש טוב? למה לדעתך? מניסיון, מקום שרע לי, אני חייבת להפסיק את זה, כן. את חייבת? מי דוחף אותך להפסיק את זה? אבל רגע, אנחנו מדברים על הפיזי או על הרגשי? כל דבר, כל דבר, זה לא משנה, כל דבר. אני דוחפת אותי להפסיק את זה. אז תפסיקי ולא תהיה בעיה. מה השיחה שלי איתה? מה מהות השיחה שלי איתה? מהות השיחה שלי איתה זה מה אתה רוצה ולמה אתה רוצה. זה מהות השיחה.
מהות השיחה זה לקחת שאלה, הסתעפות, אני רוצה להבין את זה ואת זה, ולהיכנס למה את רוצה, למה את רוצה, את חייבת לרצות, כאילו, מה מניע את המהלך? אני רוצה שתגידי, הנה, זה מה שאני רוצה, זה הדבר, זאת הסיבה, זה מחייב את הכל, מפה מתחיל המהלך ללכת, וזה אני רוצה, אני מבינה מה אני רוצה, אני מבינה למה אני רוצה, ועכשיו אני הולכת לבנות את הפרויקט. אבל את לא ברור לך עדיין מה את רוצה, אז כאילו לא מבין מה הדחיפות לפתור את הבעיות, אם עוד לא ברור מה את רוצה בכלל. כמה נגיד דחוף לך כדי למצוא דירה עכשיו? מאוד. אבל למה זה דחוף לך? את עוד לא יודעת מה את רוצה בכלל, למה זה דחוף לך? היה אחד נגיד שרכש ביטוח, שאם זה וזה וזה יהיה לו, אבל הוא עוד לא יודע מה הוא רוצה בכלל. אז אם הוא עוד לא יודע מה הוא רוצה, למה הוא משקיע כל כך הרבה משאבים בשביל לבטא אותנו, שאי, זה וזה וזה, ואם אני ארצה שיהיה לי, אבל אתה עוד לא יודע מה אתה רוצה, אולי אתה רוצה אחרת. בסוף, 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 אני לא יודעת מה אני רוצה, אני לא יודעת מה אני רוצה... אוקיי. אז תלכי, תשיגי את מה שאת רוצה, מה הבעיה? אם יש לך חיצון, אתה תשיגי את מה שאת רוצה. לא, בעיה שאני לא מבינה את עצמי. לא מבינה את עצמי, אני עושה דברים בלהבין. בשביל מה את עצמך? מה את רוצה להבין את עצמך? מה אכפת לך? את חייבת להבין את עצמך. את חושבת שאת חייבת להבין, בשביל מה לך להבין את עצמך? מה אכפת לך? כי זה סתם כאילו להיות בלופים כל הזמן. מה אכפת לך אבל? כי אני רוצה להבין את האמת, אני רוצה להפסיק. למה את רוצה להבין את האמת? את מה את רוצה להפסיק? את התחושה הזאת ש... תפסיק לשקר את עצמי, כי... למה לך? אבל מה אכפת לך שאת משפר את עצמך? מה אכפת לך? תשפרי את עצמך, מה אכפת לך? כאילו, לא יודעת. זה מרגיש לי לא אמיתי. סגרי שם כברת. כאילו, תמשיכי אותה לכיוון פה. זה מרגיש לי לא אמיתי, מרגיש לי שאני חייב באשליות. מה אכפת לך שזה לא אמיתי ושזה אשליות? זה לא כיף. למה זה לא כיף? אני אשאל אותך שאלה, האם זה מחויב שבן אדם שמשקר את עצמו, שחושב שהוא משקר את עצמו ושהוא חי באשליה וזה וזה שהוא ירגיש רע, זה מחויב? האם, מחויב? כן, שהוא מבין שהוא חי באשליות ורגיש רע. כן, זה מחויב שהוא ירגיש רע? כן. למה? האם זה מחויב שבן אדם יבין את עצמו? אני חייב שבן אדם, באמת, למה? כי אתה החלטת? כן. לפי הסך מה? אתה החלטת, מה את אלוהים? למה? כי זה או כלום. למה? אתה יכול לכל מי להבין את עצמך? תשקר, אשליה, גן עדן, טוב, רע, מה אכפת לך? מה אכפת לך בכלל? כי לא נראה לי שזה שווה לחיות ככה בלי שאתה מבין מה... למה לא? למה לא? למה לא? למה לא? למה לא? שמעת פעם על חתול שהוא התאבד כי הוא לא מבין את עצמו? דוגרי, שמעת או לא שמעת? אז תגיד, הוא לא חושב על זה שהוא צריך להבין את עצמו. כן, אני יכולה להאמין ש... שמעת על חתול שהתאבד? לכן הוא כאילו רץ מתחת למסעית? יכול להיות, כן. חתול, אנשים. אני שואל אותך, האם זה מחויב שבן אדם ירצה להבין את עצמו? כן. למה? כי... מה את חושבת? מה את אומרת? הראש לי במקום אחר. איפה? שמה? שם, שם. כן, מה את חושבת? בן אדם חייב לרצות להבין את עצמו? למה? כי... כי הוא רוצה להתחבר על עצמו, למה שהוא רוצה להתחבר? מה אכפת לך מהמהות של החיים? מה זה עניינך? הוא רוצה להגיע לאמת. למה הוא רוצה להגיע לאמת? תגידי, כי הוא לא רוצה לחיות בשקר. כי הוא רוצה להרגיש טוב. אוקיי, ולמה צריך להגיע להם בשביל להרגיש טוב? אי אפשר להגיע להם בלי להרגיש טוב? אי אפשר להרגיש טוב בלי להגיע לאמת? למה אי אפשר? כי ככה החלטת. כי אם אתה לא מגיע לאמת, תמיד יהיה לך טוב ורע. מה? מי החליט את זה? את? מה? כי אם אתה לא מגיע לאמת. אם אני אומר הפוך, אם אתה מגיע לאמת, יהיה לך טוב ורע.
אם אתה לא תגיע לאמת, לא יהיה לך טוב הרע. כאילו, לפי מה את מחליטה את זה בכלל? אולי הכי טוב זה להגיע לשקר. כי אולי אתה צריך הכי טוב זה להגיע לאמת. ומה רע בזה שיש טוב הרע?